לא, אני רציתי גם להגיד משהו בקשר ליורדים. כן, למאגרים. וליורדים. אני אומר את זה כי יש לי את הזכות המלאה, מכיוון שסירבתי, אני ורעייתי וילדיי לקחת, בניגוד לחלק ממשפחתה, לקחת דרכונים גרמנים, לא ייקח לעולם, ולא דרכון אמריקאי, למרות שסבא שלי היה אמריקאי, בוא לקח דרכון אמריקאי. כי בעיניי זה יותר מהכל. אנחנו הדור שהוא כמו דור מעמד הר סיני. זכינו לראות את הנס הכי גדול שהיה לעם היהודי באלפיים שנה. מי שיורד מהארץ, מלא עוד יהודי שגר בחוץ לארץ וזה, מי שהיה פה וקם ועזב את הארץ הזה, זה ממש כמו לירוק, לא, אני לא רוצה להגיד ככה, אבל זה ממש... בוא'נה, השתגעתם לגמרי? מה עם זכויות הפרט לחיות איפשהו? בעיניי מותר, אני מדבר לך ברמה המוסרית. ברמה המוסרית, אנחנו הדור היהודי שזכה... מותר לנו לבקר אותך, הם מבקרים אותנו. מאז אברהם אבינו, בכלל, לא היה עוצמה יהודית כזאת. ולהיות שליח של הסוכנות של חב"ד, זה בסדר? פעם צייצתי לפיטר ביינארט, אמרתי לו, אתה מבקר אותנו על ההתנחלויות? בואו כולכם תעלו לארץ ותהיו פה רוב, אני מסכים שתהיו פה רוב ותעשו פה עם המדינה פלסטינית, אבל תבואו לפה, קודם כל. אין כמו, תקשיב, איזה... זאת אומרת, לך מותר לבקר אותם שהם בחו"ל? לא, הם מבקרים אותנו, אז מותר לי גם לבקר אותם. אבל מה, אני באתי ואמרתי, אבל זו זכותי לחשוב. אני חושב שזה זכות. אתה לא אומר לה. לא כועס, אתה יודע מה? אתה יודע שאתה הולך בחנוכה, ויצא לי להיות בסביבות חנוכה בארצות הברית. עצם זה שאתה יודע שבחנוכה כולם מדליקים אותו נר ואוכלים אותה לטקה, והם לא צריכים לזגזג בין עצי חג מולד. יש משהו נורא נורא נורמלי בתור יהודי לחיות כאן במדינת ישראל, בארץ ישראל, בריבונות ישראלית. בדיוק. זה כיף! זכינו! כיף, אנחנו זכינו. הדור הכי מזליסט. לוותר על זכייה בפייס? ממש. בקיצור, ארי, תאריך את ה... טוב, אני חי פה, מה אתה חושב? סטטוס אונליין. כל בוקר. סטטוס. תקרא, ערבי ישראלים יכולים לעבור חופשי במחסום ג'נין, עם חופשי בארצו ומולדתו כבר אמרנו, והתודה לפצר ובגד שמביאים לזילות בחיי צה"ל, תפקודם הלקוי, לא מסכים לדבר הזה, אני חושב שחיילי צה"ל בתוך הרכב, אני ממש חושב ככה, שאם היא הייתה מכניסה מחסנית ומתחילה אולי לפתוח שם באש, התוצאה הייתה יכולה להיות גרועה יותר. כן, אבל יש מקרים אחרים שאנחנו רואים שהפצר ובגד ואלאור עזריה... אני רוצה להגיד לך משהו. ראינו את זה. אני דיברתי לפני שיחה עם חבר, מאבטח בכיר, שהיה מאבטח רכזים בשוק. תקשיבו, להבטח מתוך רכב, להוציא ירי, לייצא ירי מדויק, ירי אפקטיבי, מול קהל כזה, מאוד מאוד צריך להיות מקצוען. עזבו החיילת הזאת והחיילים האלה, טוב שהם לא פתחו שם באש. החיילת לא אשמה בכלום.